טוב לסלוח. כתבה ריקי זקן. לסלוח זה משחרר. לסלוח זה לשחרר. לסלוח זה לשלוח את הכעס למקום אחר. לסלוח זה חשוב. לסלוח זה בריא לגוף. לסלוח זה משחרר גם אותך. לסלוח לך זה לשחרר גם אותך. לסלוח זה טוב ללב. לסלוח זה מרפא כל מה שכואב. לסלוח זה לוותר. לסלוח זה מעורר. לסלוח זה לאהוב את עצמך יותר מכל דבר אחר. הייתה לך סיבה. כתבה ריקי זקן. אם נתקעת, התרחקת, לאף אחד לא התקרבת. הייתה לך סיבה. ואם כעסת והלכת, אם את השקט הפרעת. הייתה לך סיבה. הייתה סיבה לרעש. הרעש לא מגיע סתם כך. ואם לא הקשבת, ברחת וחיפשת. הייתה לך סיבה. אם הציטה, אם לא רצית, אם הרגשת חולם, קצת שונה מכולם. הייתה לך סיבה. ביקשת קרבה, ביקשת אהבה. מי שהבין את זה וחיכה לך הוא חבר שלך. אשר בשקט קרב ובא. מבין כי הייתה לך סיבה. יום נהדר. כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר,
אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר. כן, הוא נגמר. תסלח, חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם. בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות? תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים. אפשר גם אחרת, כתבה ריקי זקן. אלימות זו טעות. אלימות זה לא נעים. אלימות זה לא מתאים. אפשר אחרת. אפשר במילים. אפשר גם אחרת. אפשר בצלילים. אהבה זו התשובה. אהבה
היא טובה. בא, מחבקת, מלטפת, מילים טובות אומרת, בינינו, מעופפת. אהבה, זו התשובה, אהבה היא טובה. שמוליק, אוהב, נרקיסים. כתבה, ריקי זקן. זר פרחים, לשמוליק, נתתי. רציתי שישמח, בכבוד, החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק, ישן. קראתי לו, שהתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים, לשמוליק נתתי, רציתי שישמח, לכבוד, החג. זר פרחים, ניחוח, נרקיסים. ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים. הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח, נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך. אל הביצה. זר פרחים, לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח, לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. אהבה היא מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח.
אהבה עם מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה עם מחשבה טובה ונהדרת. אהבה טובה, כתבה ריקי זקן. כזו היא האהבה, תרופת פלא, עתיקה, מחוללת, ניסים. אהבה מקרבת לבבות, מגלה סודות, כמוסים. זוהי אהבה, מכבדת את כל הבא, שביליה הנוצצים, מבריקים, אישונים. ואיש זקן עומד שם, חולם שם, איך היה הוא פעם, תינוק, מושלם. כזוהי אהבה, מושלמת. כאימא אשר את תינוקה מחבקת. במילותיה הכוח, במילותיה הנחמה. כזו היא אהבה, היא נעימה. לבחור בטוב, כתבה ריקי זקן. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב. לפעמים צד שמאל וצד ימין חושבים שניהם שהם צודקים. קשה להחליט. כל אחד מושך לצד שלו בכוח. אני יודע שזה הזמן לבחור, לסלוח. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני נעצר, מביט ויודע לחשוב שזה הזמן. לבחור, לאהוב. אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב. גיבור, כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. פחית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד ובטוח. שיעבור ולא יחזור. ותראה אותך, איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור.
איבדת כיצד הפצע מגליד כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת. ואתה גאה בה. שלום, שלום, כתבה ריקי זקן. שלום, שלום, זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל, זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר, זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום, חיוך אדום, אני אוהבת אותך, זה מה שאומר היום.